שלום לכולן ותודה רבה שחזרתן לעוד סרטון, והיום ציפורניים ממש קיציות, אני ממש אוהבת אותן, והשתמשתי בעיצוב הזה בפלטה של מויו ששוכבת אצלי כבר המון זמן, לדעתי למעלה משנתיים, ורק היום אני פותחת אותה, לא יודעת למה לקח לי כל כך הרבה זמן, אז אני מסירה ממנה את הפלסטיק שזה תמיד החלק הכי כיף, ואני הולכת להשתמש לעיצוב הזה בשתי דוגמאות פירותיות מהפלטה של הבננה ושל הלימון. אני לוקחת לק שחור, זה הלק השחור של וואו שאני הכי אוהבת, ואני מחתימה את הדוגמה של הלימון על חותמת שקופה, מנקה את הפלטה משאריות לק, ועושה אותו דבר עם הדוגמה של הבננה ומניחה בצד. ועכשיו אני הולכת למלא את הדוגמאות האלה עם שני צבעים, את הלימון אני הולכת למלא בירוק בשביל העלים ובצהוב בשביל שאר הגוף שלו, ואת הבננה אני הולכת למלא כמובן רק בצבע הצהוב. מי שקצת מתקשה לדייק, אז אני ממליצה באמת לעבוד עם מנקד או עם מברשת קטנה כדי שלא תצאו מהקווים, כדי שהעיצוב יראה הכי טוב ומקצועי שאפשר, כי אם יוצאים מהקווים אז ישר רואים את זה וזה נראה כאילו יצאתן מהקווים, וזה לא הכי יפה. אז אני ממלאת את העיצובים שלי בצבע ונותנת להם להתייבש בצד. המטרה בעצם בהחתמה הפוכה כמו שאני עושה כאן, זה שהצבע יתייבש ורק יישאר טיפונת דביק כדי שהוא יוכל לעבור בקלות לציפורן. אבל אם הצבע כבר לגמרי התייבש וגם הלק של הציפורן יבש, אז אפשר לקחת לק בסיס כמו שאני עושה כאן, שזה לק בסיס שהוא טיפה דביק, למרוח אותו על הציפורן, לתת לו להתייבש משהו כמו 10 שניות ככה שיהיה יבש אבל דביק, ואז להחתים עליו את הדוגמה. אז אני בעדינות ממקמת אותה, וכשהגעתי למיקום שאני רוצה אני לוחצת חזק כדי שהדוגמה תעבור לציפורן. אז זאת שיטה אחת שאפשר לעשות. השיטה השנייה, שזאת השיטה שאני בדרך כלל עושה, זה לקחת את הלק, את הצבע שלכן, שזה במקרה הזה לק מאוד מאוד יפה מקולקציית קליפורניה של OPI, ולמרוח שכבה אחת שלו כשמורחים על כל הציפורניים, ואת השכבה השנייה לשמור לסוף כשאני רק רוצה לבוא ולהחתים עליו, כדי שאני אוכל למרוח את הלק בשכבה שנייה, לתת לו להתייבש אבל עדיין להישאר טיפונת דביק, כדי שבאמת החותמת תוכל להידבק אליו בקלות. לחלופין, אפשר גם למרוח פשוט שכבה שלישית של הלק, אם הוא הספיק לגמרי להתייבש והחותמת לא נדבקת אליו. ושוב, אותו תהליך, אני ממקמת, ואז לוחצת חזק כדי שהדוגמה תעבור לציפורן. ועכשיו בעזרת מברשת דקה שטפולה באציטון, אני מנקה את כל השאריות שיש לי מסביב. אני ממש ממש אהבתי את העיצוב הזה, אני בהחלט הולכת להשתמש עוד הרבה בפלטה הזאת עכשיו שסוף סוף הוצאתי אותה מהניילונים, היא ממש ממש יפה, אני אשאיר לכם למטה את השם ואת הפרטים שלה, היא מהקולקציה הטרופית של מויו, ואחרי שאני מסיימת לנקות ולסדר את כל העיצוב, אני מורחת כמובן טופ קוט, וכרגיל אני ממליצה לכם קודם כל למרוח על האצבעות הנקיות, על האצבעות שאין עליהן נייל ארט, ולשמור את המריחה של הטופ קוט על האצבע המיוחדת לסוף, כדי שבאמת ניתן לעיצוב כמה שיותר זמן להתייבש לפני שנמרח מעליו את הטופ קוט, וכמובן למרוח שכבה כמה שיותר עבה של טופ קוט, כדי שרק הנוזל ייגע בעיצוב ולא הסיבים של המברשת, ככה שזה לא יימרח ויארס. זאת התוצאה הסופית, אני ממש ממש אהבתי, מקווה שגם אתן, וניפגש בסרטון הבא. ביי!